אלוהים שלי, רציתי שתדע שאני ממש ממש רעב. אני לא רוצה טלפון או בגדים חדשים. אני רק רוצה אוכל. לא סושי, לא סטייק, אוכל פשוט. רק להיות שבע. כ-900,000 ילדים רעבים בישראל. בואו נעלה את המודעות לנושא הזה ונסתכל מנקודת המבט שלהם. נעצור רגע לחשוב ולהזדהות. ב2 2017 התקיים יום ללא רעב. ביום זה ימכרו מגוון בתי עסק מזון ב2 שקלים בלבד, כאות הזדהות עם הילדים הרעבים. 1 מ3 ילדים הוא ילד רעב. בואו נעזור להם ונהיה לפחות ליום אחד שווים. כי נאמר כבר הכל ואין לי מה להוסיף לזה, פשוט לא יכול. הלילות ארוכים והפחד, את לא תדעי לעולם